בדיוק שנתיים עברו מאז ניצחה הפועל רעננה שלושה משחקי ליגה ברציפות. אז נרשמה הסדרה המוצלחת בעקבות פיתוריו של המאמן חיים סילבס והחזרתו לתפקיד תוך שלושה ימים. עכשיו שואפים ברעננה לחבר עוד ניצחון, גם מבלי לזעזע את אמות הסיפים. ביתר ירושלים הקדימה והגיעה לנתניה כדי להשלים את ההכנות למשחק. התכנסות בבית מלון, אימון קל, ארוחה משותפת, מנוחה והרצאת וידאו היו בתפריט שהכין המאמן החדש שרון מימר. ההצלחה בגביע המדינה הרגיעה את הרוחות והאש לעבר המאמן דעכה. סבו רואה את קונט, אבל סבו מחליט לבעוט! יקודף! עשה טוב סבו כשבעט מרחוק, חייב לתת גם את האופציה הזו כדי להוציא את ההגנה קצת החוצה. שכטר, סבו, שכטר. כדור רוחב טוב! אייבנדר נוגח מעל המשקוף. עזרא עם כדור הקרן, יקו נשאר בשער וסופג! ביתר ירושלים עם 1-0, דוד קלטינס שעמד וכל הזמן ניסה לחסות את יובל שבתאי, מגיע לעמדת הפקעה וחובש את שערו השני בכדורגל הישראלי אחרי אותה פצצה ששלח לרשת של מכבי תל אביב. 1-0 לביתר. אנחנו חוזרים ורואים את הקבעת הכדור של עזרא, קלטינס עושה את זה כמו שצריך. 1-0. רעננה כבר ממהרת לחדש עם בן בנימין שטועה, ושכטר אמור לקבל מתנה, והוא רואה עכשיו את סבו, הכדור הולך לסבו, מחזיר לשכטר, ושכטר! הציעה נהדרת של ינקו. הציעה גדולה של ינקו, שמחכה, מחכה לביתה של שכטר, ורק אז יורד. בן בנימין, איזו טעות חמורה באמצע, יופי של יציאה למתפרצת של שכטר וסבו. רגע, עזרא משאיר את הכדור, וביתר ירושלים לא עולה ל-2-0, קונט. חמישה שחקנים של ביתר בתוך הרחבה, קונט אל הרחבה, הנגיחה, ושוב יעקב מונע בפעם השלישית שער. ראש של קליבאט, זה היה מסוכן. כן, מרשים. אבל קליימן היה ערני ושלח אותו לקרן. סבו, אייבנדר פנוי, הכדור הולך לאייבנדר, עכשיו מצטרפים עוד שלושה, הגנה של רעננה לא מוכנה, אייבנדר רואה אותם ובועט! 2-0! דן אייבנדר לא מסתכל ימינה, לא מסתכל שמאלה, מסתכל רק על השער, והבעיטה שלו מרעידה את הרשת שמאחורי ינקו, אנחנו עם 2-0. אני לא יודע מה יהיה ביום חמישי כשיחגוג יום הולדת 28 ואיזה מתנות תביאו לו, אבל בינתיים הוא מביא מתנה לעצמו ויאנקו גם, וגם יאנקו נותן לו קצת מתנה קטנה על הדרך. קליבאט בועט, פנהדרת של קליימן לקרן. סבו אל קונט, עזרא, פעם אחת עדיפה של ינקו ואחר כך גם הצלה, אבל ההתקפה לא הסתיימה, עכשיו זה יוצא לחוץ. אתה יודע, במחשבה לעומק, מאז שאלדסה עזב את ביתר ירושלים לא מצאו פתרון לעמדת המגן הימני. הנה מאמן הנבחרת הלאומית, אלישע לוי, ערב טוב לך, שבוע טוב לך. סבו, אייסטר, עזרא לידו, אבל אייסטר הולך על ביתה, יאנקו עודף, ועזרא עכשיו בועט, זה 3-0! זה 3-0! הנה הראשון של עזרא בצהוב של ביתר ירושלים. גם יאנקו עושה את הפעולה הטובה בעדיפה, אבל בפעם השנייה אין לו מה לעשות, כי חן עזרא מקבל את הכתור בעמדה טובה, הוא בועט פנימה. בואו נחזור ונראה, אייסטר עם הביתה הראשונה, יאנקו עודף, עזרא, 3-0. שכטר, כדור הרוחב, 4-0! גם ורד חוגג שער, וזהו ניצחון ענק לביתר ירושלים. שכטר לא כובש, אבל שכטר מבשל, יש מי שיתאם מהמטעמים שלו, הפעם קוראים לו עידן ורד.
שער פשוט נהדר, ורד מוצא את שכטר, רץ לתפוס מקום, שכטר מוציא בשמאל, אז שכטר לא כובש היום, אבל שכטר מבשל. שער שישי של עידן ורד. קונט מקבל, משאיר את זה לשכטר, שכטר מסתובב, מסובב את ההגנה, ועכשיו גם מבשל אולי עוד שער? לא! כי ינקו את הכדור הזה כן עודף. כדור קרן של ביתר ירושלים, וכמעט פררה משתתף בחגיגה. לאורן סימניאן סוגר את המשחק הזה, 4-0 ענק לביתר ירושלים, 4-0 מארבעה כובשים שונים שלא כוללים את שחקן החוד הביתרי איתי שכטר, שבעצם נותר השחקן הקדמי האחרון היחיד בקבוצה הביתרית, אבל יש את ורד ויש את עזרה ויש את אייבנדר ויש את קלטינס, והם סידרו את העבודה הזאת עבור ביתר שקופצת היום אל המקום הרביעי בטבלה.